מפיקים חתונה, בר או בת מצווה, מפגש לעובדים, יום הולדת או כל אירוע אחר, רוצים להפוך את האירוע לחוויה אמיתית עם מוזיקה חיה, אבל אתם לא יודעים איזה סגנון מוזיקלי לבחור, האם לקחת חברות שמספקות שירותי מוזיקה או אולי נגנים. שלום, שמי מושי, מוזיקאי, גיטריסט ומומחה לסגנון הג'אז הצועני. בחרתי בסגנון הג'אז הצועני כי מיד, ברגע ששמעתי אותו, ידעתי שזאת האמת שלי. מוזיקה בשבילי היא דרך חיים, היא נותנת לי לבטא את מי שאני, בשבילי לנגן זאת שליחות. בדיוק בגלל זה אני רוצה לשתף גם אתכם בסגנון הג'אז הצועני. ויחד עם ההרכב שלי נהפוך את האירוע שלכם לעוצמתי ומלא חיים. כי מוזיקה מקצועית, איכותית, שבאה מאהבה ומסירות, מוציאה מהאורחים את השמחה האמיתית. היא תיתן חיים לכל אירוע. התגובות שאנחנו מקבלים מהאנשים על הסגנון שלנו הן תמיד מדהימות. קבלת הפנים נותנת פתיח מרשים, אחר כך יש ליווי ברקע לאורך כל האירוע, בזמן הארוחות וכמובן בזמן הריקודים. אני מתנהל באופן אישי מול הלקוח כדי שהוא יוכל לספק לו מקסימום מקצועיות בשירות, הוגנות במחיר והבטחה למצוינות. כל שעליך לעשות כדי ליצור איתי קשר ולשמוע עוד על ההרכב שלי, זה להשאיר את הפרטים שלך ממש כאן ויצור איתך קשר בהקדם. אז נתראה באירוע שלך.